כן. מה זה? איך מישהו הגיע לקומה השנייה? אני מפחדת. אוקיי, יש לי רעיון. מה אני עושה? אין לי מושג מי זה ואני לא יודעת איפה הטלפון שלי. אם אני יודעת איפה הטלפון שלי, אבל אני בכל זאת מפחדת. אוקיי. אני מוכנה. זה ים. הוא באמת ים. מה קרה? דבר ראשון, הרסת לי את השנת. אני ישנה צהריים. מתי? מהיום. ודבר שני, אתה הרסת להם את ההפתעה. זה היה החדשות הטובות לסוף. אמרתי להם שיש חדשות טובות וחדשות רעות. ואחד מהחדשות הטובות זה שים יצא מהבית חולים. עשיתי להם ספוילר. טוב, לפחות באת. יש לי שאלה אחת. איך הגעת לקומה השנייה? בדיוק. אני צלצלתי 1000 פעמים למטה, אז פשוט עליתי בסולם לפה. היית יכול פשוט להתקשר אליי. לא חשבתי על זה. אתה סיכנת את החיים שלך בשביל לעלות לפה? משהו כזה. ההורים שלך יודו מזה? לא. ים! טוב, לא משנה, העיקר שאתה בסדר, פעם הבאה פשוט תתקשר אליי. בסדר. כן. אני רגע הולכת להחליף בגדים. אני כבר תישאר פה. בסדר. וסליחה על הבלגן, כי אתם יודעים איך זה מעבר דירה. בלגן תמיד. איפה הקשת שלי? טוב, זה לא משנה. ימי? מה? אני במחזור, אני כבר בא. לחכות לך פה? אני אבוא איתך. בסדר. יש לי מחזור. מה, זה פעם ראשונה? לא, זה לא פעם ראשונה, אבל למה תמיד כואב כזה הבטן שלי במחזור? כאילו כואב בלמטה של הבטן כזה, לא יודעת. טוב, אני כבר באה. אוקיי. אני בינתיים. אין פה אף אחד. ג'ני? אם אתם רוצים לדעת מה קרה לג'ני, אז תצפו בחלק 3. וסליחה שהסרטון היה קצר.